בלבן מול מכבי ראשון בחתום. כדור ראשון באוויר, ותראה מה זה, דווקא קלי קבל פעם בעונה. לא. קוק. וואה, לא מתבייש הבחור, לא מתבייש הבחור, פישר. ריקודים, איזו מסירה גדולה, פישר. באמת קוסם כדורסל. אף אחד לא לוחץ את הכדור, היחידי שמנסה זה ברודיון. פישר. ניסה לאתר שם את וויטי. דיברנו על הרכות שלו, וויטי בניסיון שני, שם את השתיים ויש גם עבירה. צחוק מאיזה מין שהייה שכזו עליו, ירד. תשמע, זה מתחיל להיות מעליב מבחינת נס ציונה. עוד ניסיון אחד של בלייזר. אריאל, חופשי לחלוטין, גם זה נכנס, 34, לא ילך כנראה, המילטון, חצי מרחק עם יד בפנים, שם אותה. לשמור את יתרון הגובה, לא לעשות את ההתאמות בקבוצה השנייה, אבל הנה באה קבוצה רעבה, רצה. המילטון, לדוברת. עוד שלשה, פלוס עבירה. של האיש הרותח בישראל. אז יפה, לימונד חותך את הצבע שם, הכדור שלו לא בכיוון. קוק לריבאונד, גוט לעוד אחת. זה נכנס, וגוט גם כן במקרה הזה קיבל פה ליטוף. הולוול, סוף סוף משהו הולך לו, בורדיון חלם נרדם. כן, בורדיון נתן לו לעבור, אף אחד לא עזר. פישר, יופי של מסירה פנימה. נס ציונה חוזרת לעניינים. דווקא השחקן שלהם הוא זה שחותך למטה, אדם אריאל, נרדם. גורדיון, כמעט לא הצליח לראות את הסל עד עכשיו, לוקח זריקה קשה ושם את זה כמו גדול. דייקואן קוק. לימונד. יפה מאוד, רביב לימונד עם פעולה גדולה ששמה אותנו בשוויון. אם יש לו משהו במחסנית, סווינג לא בכיוון. בורדיון לריבאונד, בורדיון עם מסירה יפה, וזוהי פעולה הגנתית נהדרת של גולן גוט. המילטון רואה את האיש הגבוה יוצא עליו, לוטח את זה לתוך הגוף שלו ועושה כאן סל גדול. אבל לפחות בפוזיישן הזה וויטי היה נוכח שם, הוא עשה לו סל גדול. אל, והוא אומר חילופים על כל דבר, חוץ מי הוא פונה לג'רמי אלוול ואומר, אם קלי עולה, אז הטנק צמוד אליו, אין סוויצ'ים במקרה שלו. שטף בראשון לציון, אבל הגנת פיק אנד רול לא טובה אצלו, ופה אנחנו רואים את גולן בערב הכדורסל של ישראל בתחילת העונה, שגיא גודס מאמן העונה בשבילי. עצם ההחלטה לעלות את נועם דוברת, ואני אזכיר לך, נועם דוברת עלה חמישייה בהרבה משחקים. פישר לוקח את זה. פישר מדייק בסוף, סוף השעון. המומנטום של הקבוצה המארחת, זו שתפגוש את נהריה בחצי הגמר של גביע המדינה. הולוול עכשיו, מקילומטר, תופר את השלשה הזאת. ראשון תבצע עבירה, ארז. שומרים רגיל. מסירה הולכת לוויטי, מסתובב, מניח את השתיים, הוא מקרב. בואו נראה מה ראשון עושה כאן בשניות האחרונות כדי להשאיר משהו למשחק השני ביניהן. המילטון לוקח את זה עד הטבעת. סיום המשחק, נס ציונה עם קאמבק יפהפה, מנצחת.